כן, ועכשיו הכתבת של דמוקרטיבי יצאה לסקר את היוזמה הנהדרת של צעירים מתל אביב שהחליטו להירתם למען בני נוער אחרים ולתרום מאות מחשבים עבורם, כתבתה של שרלוט לוי. היי, חלק מהחבורה של בני נוער מהגימנסיה, אנחנו אוספים מחשבים לתלמידים שאין להם מחשב מאוד מרחוק. באמצע ספטמבר ישראל נכנסה לסגר שני. תלמידי ישראל חזרו ללימודים בזום, וכך חזרו להיות תלויים לחלוטין במחשבים. באחת הכיתות בגימנסיה העברית בתל אביב, החליטו לחקור את הנושא. אחד מתוך ארבעה ילדים במדינת ישראל אין לו מחשב או חיבור לאינטרנט, שזה מספרים ממש גדולים ומפחידים אפילו. וחקרנו עוד והבנו שהמדינה בתחילת הסגר הקודם התחייבה לספק מחשבים לכל משפחה שצריכה, שלכל תלמיד יהיה מחשב. היא כמובן לא סיפקה את זה, זה היה עוד שקר. מכל הבחינות זה מייצר פער שהוא ממש כואב ומפחיד. זה לא משנה אם זה ערבים או חרדים או שמאלנים, ימנים, כולם צריכים שיהיה להם אופציה ללמוד. התחלנו לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות עם זה. את החור שיצר משרד החינוך החליטו התיכוניסטים לנסות למלא. הם החלו עצומה ואף פתחו בשביתה של מספר ימים, ולבסוף החליטו לאסוף מחשבים בעצמם, ולוודא כי לכל תלמיד בישראל יהיה מחשב בבית. הקרס הזה לא מפסיק במחשבים ובאינטרנט. זה חוסר שוויון בכל המדינה, בכל מקום, לא רק בלימודים, לא רק בזום, וגם לפני קורונה, וגם אחרי קורונה זה יהיה. הרבה אנשים כאילו נתקעים בקטע שזה כאילו אנחנו רק ילדים, מה אנחנו נעשה? כאילו אנחנו לא, אין לנו כוח. כשנהיינו צוות ושהתחלנו לעבוד ביחד, נראה לי שהרבה אנשים פתאום ראו את הכוח שאפשר להפיק מקבוצה גדולה של אנשים שאכפת להם באמת. זה מייצר משהו אצל אנשים שהם רואים חבורת ילדים שאכפת להם ילדים אחרים, כי נראה לי שבעולם המבוגרים לא תמיד אכפת אחד מהשני. אחד מ-200 המחשבים שאספו הגיע אל נורן בת ה-16. אני ממש שמחתי שיש הרבה אנשים שחושבים עלינו, לא רק עליי, אלא כל החבר'ה באזור שלי. אני מכירה מלא תלמידים שהם ממש חרוצים וממש רוצים ללמוד והם ממש רוצים לתת כל הכוחות שלהם בלימודים, אבל אין להם אפשרות להיכנס לזום, אין להם וי-פיי, אין להם מחשב, אז הם ממש לא יכולים להיכנס לשיעור, אז הם לא ייקחו את החומר, הם לא יצליחו. שזה לא קשור אליי, זה לא קשור לבית הספר, נכון, הבית הספר עוזר לנו הרבה וכזה, אבל זה קשור למלא תלמידים בכל הארץ שממש קשה להם. אז אמרתי, אם זה משהו שאני חוויתי, אז אני בטוחה שהרבה חוו את זה. משרד החינוך אמרו שהם יחלקו. אבל עדיין לא חלקו. ולא יודעת מתי יחלקו, אבל בטח לא אחכה עד שאני אסיים בית ספר ואז הם יביאו. עכשיו אני, יש לי מחשב שלי, אני יכולה להיכנס לשיעור, לא חסר לי חומר, וככה אני מרגישה שבדרך להצלחה. ממש תודה לכם, כאילו כל החבר'ה. ואני אשמח לפגוש אתכם בעתיד. ברור, תדברי, כי אנחנו נשמח ממש לשתף איתך פעולה, ונראה לי יכול לעשות ממש טוב. וואי, איזה כיף. הגענו למאות ולאלפי משפחות שאנחנו יודעים בוודאות שחסר להם מחשב, או שיש להם מחשב אחד על מלא אנשים שגרים בבית. אנחנו צריכים עוד, אנחנו צריכים להמשיך, לא להפסיק. כאילו, יכול להיות שאנחנו לא נגיע לכולם, יכול להיות שכל עמותה תעשה את העבודה שלה, ובסך הכל זה יחסה על זה. או שהממשלה תתעורר. בדיוק. תגובת משרד החינוך. בימים אלה פועל המשרד להשלים פער טכנולוגי של עשור, בתוך כך המשרד יקצה כ-1.2 מיליארד שקלים לטובת שורה של מענים, ובהם רכישה של כ-150 אלף מחשבים ניידים ו-64 אלף טלפונים ניידים לטובת התלמידים במגזר החרדי. עד לחלוקת אמצעי הקצה, המשרד מינה צוות פדגוגי מיוחד שילווה את כלל מוסדות החינוך. הצוות גיבש תוכנית לימודית שתלווה את התלמידים באמצעות ספרי לימוד, חוברות עבודה ומשימות נוספות, תוך התאמתם לצרכים הייחודיים של האוכלוסיות השונות. החומרים הקשיחים נשענים על תוכנית הלימודים של מקצועות הלימוד הנלמדים בכיתה. לצד זה, לכל בית ספר עומדים מספר חלופות למתן מענה רגשי בעבור התלמידים, ובכלל זה לתלמידים במצוקה וכן לעובדי ההוראה וההורים. כמו כן, עומדים לרשות התלמידים, עובדי ההוראה וההורים, מוקדים טלפונים ייעודיים למתן מענה חינוכי ורגשי.